שלום לכולם, איזה כיף שבאנו. אנחנו בשרשרת הים של חרוזי סיפור 55. אה, ואני ממש ממש שמחה לארח פה את עדי אלעזרי. אני עוד מכירה אותה לנצמן, מגיל 14 אנחנו מכירות. שתי מילים עליי, אה, כי אני רק מתחילה את השרשרת הזו, אז, אז אני מיקי פורט, אה, בת 51 מתל אביב. לפני 37 שנה עשיתי היסטוריה, והייתי הבת הראשונה בקציני ים בעכו. עדי הגיע שני מחזורים אחריי. עדי, ספרי לנו כמה מילים עלייך. קרה, איזה כיף להיות פה. תודה שהזמנת. תודה אמ, שבאת. אז כן, אז כמו שאת אמרת, כמה מילים, אז באתי אחרייך. עדי אלעזרי, קצינת הים הראשונה במדינת ישראל, בוגרת בית ספר לרבי חובלים. הייתי קצינה על אוניות מסע ואוניות נוסעים, הראשונה בישראל. הגעתי אחרייך לקציני ים עכו, כשבעצם היינו 16 בנות ו-450 בנים, אני הייתי בט', את היית בי"א, בכלל בי"ב היו רק בנים, מחזור המלכים האחרון, ומבחינתי את סללת את הדרך, התחלת את הדרך, נתת את האפשרות לבנות להיכנס בכלל לעולם הים, לעולם הספנות. אני בכלל לא ידעתי שאין כזה דבר, מבחינתי זה היה. מבחינתי כאילו בנות מפליגות, בנות... אף אחד לא אמר לי שאני הולכת לעשות איזו היסטוריה, ואז התחלתי לגלות מה קורה תוך כדי תנועה. זאת אומרת, כשהייתי בפנימייה הבנתי שזה לא מובן מאליו שיש בנות בתחום הימי, שיש בכלל בנות שנמצאות בפנימייה צבאית, שזה רק עכשיו התחיל, וכמו כל חלוצה באיזושהי דרך של ראשונית, הבנתי שזה קשה, מאתגר, אבל כזה כל הזמן התנגן לי השיר בראש, זה anything you can do, I can do better. וכל פעם שהבנים באו ואמרו, זה אנחנו, אז אמרתי, על מה אתם מדברים? זה אנחנו. ואז בעצם נכנסתי לאיזשהו שרשרת כזאת של להוכיח ולהראות. עכשיו אני יכולה לומר שהשרשרת הזאת לא הייתה מצליחה, לולא הים היה זורם לי בעורקים, כי הגעתי לקציני עכו בעקבות הפרסומת של הוטל קליפורניה, של קציני עכו עם הוטל קליפורניה מתנגן, you can check anytime you like but you can never leave, welcome to the hotel קליפורניה, ים, כחול, שמש, ים של חתיכים, היה מאוד מעניין לבוא לשם, ותוך כדי תנועה גיליתי שזה חלוציות, ומשם המשכתי, כשאני הייתי בי"ג, ניסיתי להתקבל לקורס חובלים, ואז מפקד... לי רגע שנייה, אני רוצה לעצור אותך שנייה לפני, כי זה הזמן להגיד שאני אמנם במחזור שלי סיימנו 6 בנות, ואצלכם אני לא יודעת כמה סיימתם, אבל כבר היינו יותר בנות בבית ספר, והיום יש 46% מבית ספר זה בנות. אז קציני ים עשה מהפכה מטורפת ב-37 שנים האחרונות. זה לא רק קציני ים, זה בכלל, מבחינת העולם, נשים, גם כשאני הייתי בתור קצינה על אוניות סוחר, זאת אומרת, זה ההמשכיות. כשאני פניתי למפקד חיל הים בי"ג ורציתי קורס חובלים, אז אמרו לי, אין מקום לנשים. אנחנו לא ערוכים מבחינת ה-facilities, אין לנו אמצעים. אז עמי אלון אמר, אין קורס חובלים בין בנות, את בוגרת קציני ים עכו, אז המקסימום שאת יכולה להיות זה ימאית גוררת. וגם חסכו לה את הקורס לחיל הים, ופשוט עשיתי, איך זה נקרא, טירונות מקוצרת 3 שבועות, וישר שלחו אותי לבסיס אילת להיות ימאית גוררת. לפחות עשיתי תפקיד קרבי, זה הכי קרבי שהיה אז לנשים, להיות על הגוררות, כלי עזר, לכלי שיט המלחמתיים, לקבל רמה א' פלוס, לקבל מה שנקרא משכורת.
כשאני הייתי בחופשת שחרור שלי, אז אליס מילר עתרה לבג"ץ עם קורס טייס, ושם מה שנקרא זה היסטוריה. אני כבר אמרתי, אני כבר אהיה קצינה באזרחות, אני לא מתכוונת להתחיל את זה בחיל הים. לא ידעתי שגם באזרחות אין נשים. אנחנו מדברות על, לא אמרתי, אני בת 49. שנתיים מתחתיי. נכון, נכון, 49 וחצי, את מהקטנים בשכבה, 49 וחצי, כן, ובעצם לא היה, היינו 3% נשים בכל העולם, והתחלתי, אפרופו שרשרת ים, אז שתינו מהשרשרת ים של אנשים פורצות דרך בתחום הימי, אלה שהפעילו את הגלגלים, ואני יכולה להגיד שהיום, חוץ מזה שבקציני המאקו זה 50%,